התחלנו תהליך מדהים שנקרא סטארט-אפ ניישן, למעשה בועה של החדשנות לנמל אשדוד. תהליך מרתק בפני עצמו, שלעובדים ולעובדות שלנו יש חלק נכבד בו. כחלק מהרצון שלנו להיות יותר ירוקים, יותר יעילים ויותר טובים, ולשמור על היותנו הנמל המוביל במדינת ישראל. נמל אשדוד עובר מהפכה. אנו עוברים לעולם חדש, לעולם של חדשנות, של קדמה, של יעילות. אז מה לסטארט-אפים ולנמל אתם שואלים? תשובה פשוטה. דירקטוריון חברת נמל אשדוד בחר להציב את הנמל בחזית הטכנולוגיה של נמלי הים. נמל אשדוד החל בקידום החדשנות בחברה. צעד אסטרטגי זה נועד בכדי להטמיע טכנולוגיות מגוונות, המאפשרות לייעל את עבודת התפעול בנמל ולשפר את מתן השירות ללקוחותיה הגלובליים. הכירו את מהלך החדשנות של נמל אשדוד. בימים אלו אנו מטמיעים 22 חברות סטארט-אפ שיפעלו במקביל בארבעה תחומים עיקריים. בתפעול, בלוגיסטיקה, באנרגיה ובביטחון. החברות נבחרו בתהליך מעמיק ומקצועי בליווי סמנכלי החברה. החברות הגיעו ליום סיור בנמל כדי להכיר ולהתחבר לתהליך ולחזון החדשנות של נמל אשדוד, והחלו בהבנת הצרכים של צוות הנמל ובניית תוכנית עבודה בשיתוף עם סוכני החדשנות בנמל. הישג מרשים לחברת הנמל, פרויקט שלא נעשה עד כה, ואנחנו גאים להיות החלוצים בדרך בתחום נמלי הים ובתחומי הספנות. לחברות שמשתפות איתנו פעולה יש פוטנציאל עצום. אנחנו קוראים לעוד חברות להצטרף אלינו למהפכה הנמלית ולהצטרף לחממת הסטארט-אפים שקמה בימים אלו. וכך יהפוך נמל אשדוד מהנמל הגדול ביותר במדינת ישראל לנמל החכם ביותר במדינת ישראל. החדשנות היא חלק מתרבות שננחיל בנמל אשדוד לטובת שיפור השירות ושיפורי התהליכים הנמליים.